התקשרה אליי מישהי, שבוע שעבר, הכלב שלה הגיע לשטיח. קודם כל אני מנקה. אחי, מה נקטע? הציפה אותו במים. אמרתי לה, אין בעיה, תשאירי, אל תגיע, אני בא לטפל בזה. היא מלא, אני בכיתי. היא שפכה עליו טונו של מים, השטיח פשוט מטפטף באמצע הדירה מים, כולו מסריח. אני אומר לה, את מבינה שהלך השטיח. היא אומרת, מה, אתה רציני? אני אומר לה, תראי כבר, ריח של ריקבון. היא אומרת לי, תשמע, אתה חייב, בבקשה. אמרתי לה, יש לך מזל שאני הבעל מפעל, מה שנקרא. אם יש עוד סיכוי להציל, צריך לעשות לו פעולות הפוכות. הכנסתי אותו קודם כל למכשיר הזה, הוצאתי ממנו את כל הנוזלים, ברסתי אותו, שפכתי עליו את החומר שמדכא עובש ובקטריות. כל השטיח, אתה רואה, התחיל לצוס. כבר לילה, באתי יום למחרת, כל המפעל פורח של הריקבון, כי הכל כזה התחיל מהתסיסה, להתנדף וזה, התחלתי לטפל בו. אני בא אתמול או שלשום ללקוחה, אני פורס לה, היא אומרת לי, מה, קנית שטיח חדש? אני אומר לה, מה, את לא רואה?